תראה, מה שעושה עתיד כחול לבן, דיברנו על זה, אני חושב, לפני כמה חודשים בתוכנית. זה לא לאפשר לדחייה וההולכת וחוזרת על עצמה ולגרירת הרגליים במשא ומתן המדיני, בין אם הישראלים אשמים בזה, בין אם הפלסטינים אשמים בזה, ובין אם שניהם אשמים בזה, בין אם אף אחד לא רוצה משא ומתן מדיני או תהליך מדיני בכלל. לא לאפשר לזה לערפל את הראייה הנכונה למדינת ישראל, שהיא ראייה של גבולות בטוחים ומוכרים שמקיפים רוב יהודי ודמוקרטיה. אבל היה לכם, אבל זה ברמת הפרשנות, ברמת החדשות רגע אני רוצה. אני עונה לך שי, אני לא אתחמק. ואנחנו נפגשים במשך השנה האחרונה עם אנשים בפוליטיקה הישראלית, גם עם אנשים בפוליטיקה הלא ישראלית, ואנחנו מדברים איתם על התוכנית של חד צדדיות קונסטרוקטיבית, שנועדה בצעדים מדודים או מבוקרים או מפוקחים, להביא בסופו של דבר למציאות של שתי מדינות לשני עמים, כאשר היא איננה מותנית, לא בהסכמה של הצד השני. כמובן שטוב לתאם עם הצד השני, ואפילו טוב לעשות את זה באופן הדדי, ולכל אחד יש צעדים שהוא יכול לנקוט, שיכולים לסייע להגיע למציאות הזאת של שתי מדינות לשני עמים. ואנחנו שומעים יותר ויותר מבני שיחנו, שמשתכנעים שאכן זו הדרך, כולל בני שיחנו שהם לאו דווקא ציונים בני ישראל, אלא שהם כולל בממשלים זרים, אוהדים אותנו, ואפילו בין הפלסטינים יש כאלה שאומרים, טוב, אז לא הסדר קבע בינתיים, ולא פתרון שהוא פתרון שכולל את כל הסוגיות המורכבות של ירושלים, גופליטים והביטחון והטריטוריה והכל, אבל לפחות משהו חלקי, בואו ננסה להגיע לשם בצעדים שיהיו פחות או יותר מתואמים, בוודאי בעזרת הקהילה הבינלאומית. ואני שמח מאוד כאשר יש מנהיגים בזירה הפוליטית הישראלית שמאמצים את התוכנית הזאת, ואנחנו ממש לא מבקשים על זה קרדיט, וטוב לנו שהדברים יקרו, שהדברים יקרו, כי אני חושב שטוב לכל ישראלי ולכל... אבל השאלה רגע מאוד פשוטה, כיוון שאנחנו צריכים פרשן מדיני בטח בחודשים הקרובים, אתה ואתם לא מעורבים, תהיו יותר עמוק מה שעשיתם עד עכשיו. אנחנו לא, עתיד כחול לבן, אין לה שום כוונה להפוך למפלגה פוליטית. הבנו. זהו. והשאר בשבוע הבא. יש לכם כמה סקופים היום. כן, אוקיי. יש איזה כמה שאנחנו שומרים עוד. עוד שומרים, כן. אוקיי. גלעד שיר, פרשננו המדיני, תודה, ואנחנו נסתפק בכל השלום ובבוב דילן, כרגיל. היה לעונג כרגיל. לילה טוב.